תרומות מעשרות, שמיטה, ואגב העיסוק עם החקלאים, עם האגרונומים, גילינו שיש מצווה או מצוות שמבחינה הלכתית אולי הן הרבה יותר משמעותיות מאשר רוב המצוות התלויות בארץ. כי שמיטה היום כידוע תוקפה הוא מדרבנן. ותרומות מעשרות כיום לפחות תוקפן דרבנן. אבל חרקים זה מדאורייתא. מי שקצת לומד יודע שאיסור אכילת חרק יש עליו 5,000 על חרק אחד, וכשאתה הולך לשדות ולחממות ומדבר עם האגרונומים והחקלאים, פתאום נופל לך סימון. כלומר, אתה יכול ללמוד על נושא החרקים, פ"ד, נכון? אתה יכול ללמוד, שוטים, זה נחמד. כשאתה יורד לשטח ואתה מדבר עם החקלאים, אומר, כן, פה בשטח שלי, יש לי פה רק איזה... שואל, כמה חרקים נראה לך יש פה? יש פה איזה 10,000 חרקים. והוא כאילו אומר את זה בסדר, כאילו, יש. ואתה אומר לעצמך, אתה מחשב את המכפלות בראש של כמה אנשים לוקחים וכמה אנשים אוכלים, והאם כן שוטפים או לא שוטפים, או חצי שוטפים, או כן סברון, לא סברון, כל הדברים האלה בודקים, ואתה מבין שיש פה דבר משמעותי מאוד. ולפני 30 שנה המכון התחיל עם הסוגיה והתלבטנו מה לעשות. האופציה הראשונה הייתה לעשות שלטי חוצות. מה נכתוב בשלטי חוצות? אל תאכלו ירקות. טרייף, הגדלות של 1,000, של איזה חרק קטן, ולעשות זה. זה אף פעם לא היה דרכנו במכון, גם בדברים אחרים. להגיד לאנשים רק מה לא, בלי לתת להם אלטרנטיבה שהיא לכולם, לא ליחידי סגולה. יחידי סגולה לא יאכלו. רוב האנשים, תגיד להם לא, מה הם יעשו? רוב האנשים. יאכלו. ואז זה גם יהיה בנזין, וגם אדם ירגיש שהוא עובר על ההלכה. ולכן חיפשנו פתרון, הרבה זמן לקח למצוא פתרון שהוא גם חקלאי, שהוא עובד, שהוא גם הלכתי, שהוא עובד, שההלכה מאשר, ושהוא גם כלכלי, כי אז הוא לא יהיה. ואחרי שמצאנו את הפתרון הזה, באנו לציבור ואמרנו לו, חבר'ה, יש פה בעיה, אבל יש פה אלטרנטיבה, יש פתרון. והפתרון הזה, תיקח הסלט. החברה, זה אחת החברות היחידות שהוקמו הוקמו כצורך הלכתי, לא כצורך עסקי. זאת בהתחלה לא הייתה אמורה להרוויח, זה לא אמור להרוויח, זה אמור, זה את המכון. הקמנו את זה בשביל לספק ירקות כשרים. עכשיו כמובן, אתה גם רוצה להרוויח, אתה רוצה גם שהוא יתקיים, צריך פרסום, צריך עובד... ברור, זה כבר חברה לכל דבר, והיום זה כבר נפרד, אבל במהות של החברה, זו חברה שהוקמה לצורך הלכתי. סלט במקום תורה בארץ? כן. לכן, אם מי שיראה את שלך סלט, לא שהבעל בסט אומר לך חסלת, והוא מתכוון לחברה אחרת. חברת חסלת, יש לה 4 צבעים, נראה במפעל לא. חברת חסלת, מה שנקרא להיקטיף, היא הוקמה על ידי מכון תורה בארץ, ויש גם את ההכשר של מכון תורה בארץ מאחורה, זה המשגיח לצורך העניין של המכון לחברת חסלת, עוד שנייה הוא ירחיב על זה. ומאז ועד היום חסלת היום חברה עצמאית, יש היום עוד 30 חברות, כאשר המכון התחיל עם 30 עובדים שמשווקות ירק ללא תולעים, מתחרות לצורך העניין. אתם הראשונים, חסלת זה הראשונים? חסלת זה הראשונים והכי גדולים עד היום, אבל היום יש הרבה. בעצם בעולם אין, זה רק תופעה הלכתית, ירקות ללא עלים? אתה תבוא לאיזה חקלאי בארצות הברית, תגיד לו, תגדל ירקות עלים בחממה, מה הוא יגיד לך? אתה משוגנס. אבל יש פחות שם מאשר פה, כאילו חרקים, ויש מקומות מבחינת טמפרטורה ודברים כאלה, לא? הנה חינמי, אז יש לך במקום בראש חסה ממוצע, סתם, לא המספרים. נגיד יש לך רק 3 במקום 10. נניח, זה נכון. יש מקום, זה פה דברים יכולים. זה עוזר לך? לא עוזר לך. אם אתה שוטף. אבל אם החרק הוא בלתי ניתן לשטיפה, או לא תמיד שטיף, אז זה לא עוזר לך. זה נכון שזה קצת יעזור לך, זה נכון. אבל בגדול זה לא פותר את הבעיה. קצת יותר קר בגיהנום. נניח באנגליה. רגע, שנייה, אחד. אם יש לנו משוגע בארצות הברית בחמת מבחינה כלכלית, מבחינה שלא אמורים לגדל. לא אמור לגדל. תגיד לי, לשמש. סתם ככה, מה הייתה... מה החקלאי מעדיף לגדל? הרמב"ם לא יכול להיות. זה חממה או מחממה? בדק מול השמש. חממה? לא יכול.
עלי בודק זה חוץ לא, לארץ. חקלאי חילוני. אבל זה משהו שמשווק רק לדתיים כאילו? כן. לא רוצה לשלם למשקיעים, לא רוצה לשלם... לא, זה השקעות. לא ירקות ולא קודם זה השקעות. מבחינה חקלאית, ירק עלים. זה טוב לו חממה? סתם. לא קשור חלקים לשום דבר. רוב החקלאים בעולם לא מגדלים חממות. כיוון שמבחינה חקלאית זה פחות טוב. זה יותר עלות, זה הרבה יותר עלות חממות, עלות הקמת החממות. אני מבחינה כלכלית, לא מבחינה טוב לא רק, גם פחות שמש, פחות זה... וגם מבחינת הצמח עצמו. אין פחות שמש, פחות חינפות, זה פחות טוב לו. עושים את זה מבחינה חקלאית. רגע, החסה שהיא לא גוש קטיף, הם לא בחממות. לא. נכון. מה זה בכל העולם? חוץ מאמר לי, אליעזר, יש מקום אחד בדרום אפריקה שעכשיו התחילו לנסות לשים ירק עלים חממות. יש קטע כזה, יש לי חבר שיש לו בחול, הידרופוני, כאילו, יש קטע כזה. הידרופוני זה משהו אחר. יש ערבוב של אנשים, זה משהו אחר. גידול על מים יש לו תועלות, ויש לו גם יתרונות וחסרונות. היום העולם עובר יותר לאינדור, לבתוך וכולי, יש משהו כזה? זה קצת טיפה, כי על ההידרופונים על ההבדלים. במחילה. בואו נתמקד כרגע בעיקר, ואחר כך נעשה דברים אחרים, כי אפשר להתפרס פה להרבה מאוד דברים. חיים, אני מציע שמספיק לדבר. בוא נצא החוצה, או שרוצה להתחיל פה בבדיקה. אני בלתי חסה. חיים דן מניצן, משגיח בחסיית 16 שנה, וגם אני תמיד לומד ממנו. יאללה, שוט. חסות זה לא קרה. חם. לא, אז רק לך אמרת, החסדות שביטו אותה בבוקר, בדקתי אותה, מבחינתי פסלתי אותה. סודה. סודה? אתה עובר על כל חסה? מה על כל חסה? לא יודע כמה מתגלים כמו שהוא אמר, 5-6 אנשים. אני לקחתי, אני לא יודע מה עושים מהחסה. אני לא אומר כלום. אני מקשיב לפסול פה. לחקלאי אני לא אומר לו כלום. אני דואג שלא ייכנס לשקית שלי. אתה יכול למכור בחוץ, אני לא אומר לו כלום. אני לא אומר תפסיק, אל תמכור. לפעמים הוא זורק לו, אם אתה ירא שמיים, זורק לפרט. אולי זה אומר שאי אפשר להכשיר אותה? אפשר, באמת אפשר. אני למה שאני יכול לאכול את החסה הזאת. לנקות אותה? כן, שוטף אותה, אני אוכל אותה. אני. כי אני יודע לקשור אותה. אז אני שטיפה לפעמים מסתמים אותה. שנייה, אני רק אסביר. הפיקוח הכשרותי תוך כדי שחיים עושה, הוא עובד בכמה רמות. קודם כל, אתה צריך לוודא שאין לך חרקים שאתה אוכל. נכון? דרך אגב, בתחילת השתילה, בוא נגיד, בגידת הגידול, עד הכתיף אני עוקב בחממה. יש להם דגמים, לפני שזה מתקדם, מביא לי, עד יום הכתיף. אחר כך אישור כתיף, לפני שכותב. אם יש לו בכלל אישור כתיף. אחרי זה גם, אחרי שנכנס, אני בודק אותו שוב. אני אחרי שכבר בדרכי היה בסדר, וטוב בכתיף, אני עכשיו גיליתי. אני אסביר טיפה למי שפחות בעניין. שזה, המונחים החקלאיים. אתה צריך לוודא שהחסה הזאת היא כשרה. שכשאתה אוכל אותה אין בה חרקים. מערכת הפיקוח מתחילה מההתחלה. כלומר, מקימים חממה, צריך לוודא שהיא אטומה. אחר כך רוצים לשתול, צריך לוודא שהחממה אטומה, וצריך לוודא שהשתילים הם לא מנוגעים. כי אם נראית השתילים מהמשתלה שיש בהם חרקים, לא עשית שום דבר. אם זה זריעה, פחות בעיה, בדרך כלל אין בזריעה. אז אתה שותה. ברגע ששותה ומתחיל להציץ משהו, המשגיח כשרות, חיים פה ושאר בערך 8 משגיחים בכל שאר רחבי הדרום של חברת חסלת, מה שהם צריכים לעשות זה כל שבוע בערך להגיע לכל חממה ולדגום אותה, לבדוק אותה. ככה הוא יודע לא כשהוא כותב, אלא הוא יודע את מהלך הגידול. ואז בכל החממות שאתם תראו פה את הכמות העצומות של חממה, כל חממה הוא צריך להיכנס כל שבוע, ובעצם בחממות יש פה זה כולם קטנות, יש גם גדולות פה. יש פה חממה שנייה, יש פה חממות קטנות, שהן כאילו הקשת אחת, ויש חממות ענק שיש בהן או הרבה קשתות או שורות. הוא בעצם אומר בכל שורה ובכל שטח, והוא בודק אותו בנפרד. איך הוא בודק? נראה שם בחוץ, בגדול הוא מסתכל. זה המומחיות שלו, הוא יודע לראות. אם הוא כן מוצא שם נגוע, אוקיי? אז אתם לא משמידים, בל תשחית, אתם תחויים רגיל לרגיל, כאילו... אתה קופץ לבגרות לפני כיתה הבאה. רגע, שנייה. קודם, מה הוא עושה? אני נכנע, שאלה טובה.
אז הוא עובר ובודק. אם הוא מזהה חרקים, שזה בשלב התחלתי, אפשר לטפל. איך אפשר לטפל? מיסוס. ריסוס. מה עוד אפשר לעשות? שטיפה של חרקים. זהו, אין עוד מה לעשות, ריסוס. מה? ריסוס, מרססים? אני אגיד לכם סוד. גם החסה הרגילה שאתם קונים, קל יותר מרססים. אל תגידו לאף אחד. וגם את הפטרוזיליה הכוסבה שקונים בצרור ברמי לוי, מי שקונה לא גוש קטיף, מרססים, ואפילו מרססים יותר. כי פה מראש יש פחות חרקים. לפעמים צריך לרסס. כן, זה לא אורגני, גם אורגני מרססים, אבל הרבה פחות ממה שלא יהיה גוש קטיף מרססים, כי שם אפילו לא בודקים. מרססים לפי פרוטוקול גידול, כל שבוע, כל שבוע מרססים. חבל על הזמן ועל זה פשוט לבדוק. שאלה, אבל מה הרב אמר אז דיבר ריסוסים לזה? זה כבר תואר ראשון, חכה. נגיע לזה, כבר נפעל לדבר על הדבר קצת יותר. אז זה ריסוסים רציתי להגיד. הלאה. הוא מגיע כל שבוע ובודק, הוא אומר לאגרונום, למחלקת הכשרות ולחקלאי, יש לך חרקים, אתה צריך לטפל בהם. הוא יודע שהוא מצא חרקים, שבוע הבא שהוא בודק באותו מקום, מה הוא צריך לעשות? לעשות בדיקה, הוא יודע כבר מה היה פה. זה אותו משגיח, אותו שלב, הוא יודע, והוא בודק. ואם היה פה חרקים, מה צריכים לבדוק גם בה? שטח ליד, כי חרקים מגיעים הרבה פעמים, זה קשור אחד לשני. זה המומחיות שלהם, הם יודעים איפה בחממה לבדוק, איפה יש יותר סיכוי, באמצע, בצד ליד הפתח, בצד השני, הם כבר יודעים בניסיון שלהם מאיפה מגיעים מדרום, כי שם יש, לא יודע מה, שדה. אז הפיקוח סך הכל אומר שאתם פשוט דוגמים את זה כל הזמן, מההתחלה עד הסוף, סוג של מצב שבוע. אמר, הפיקוח מתחיל מהחממה שהיא סגורה כל הזמן. היה גשם, היה סופה, נפתחה החממה, נפסד. כל הסחורה שלה נפסדת? צריך לראות, בגדול, נפסד. מה עושים? החקלאי, עשה בהצלחה. באופן עקרוני, פה זה טיפה שונה, חסרת אומרים, אתה חקלאי, זה התנאים שלנו, אם הכל עובר, בגדול. אם הכל עובר, אנחנו קוראים, אם לא עובר, באופן עקרוני, פה זה טיפה שונה כי זה שותפות, אבל באופן עקרוני זה החקלאי. קונים מהחקלאי. אם זה עובר, אם זה לא עובר, עשה בהצלחה, מה הוא עושה? החסות שזורקים בעצם זה נקודתי, זה לא חממה שלנו. תלוי, אם כל החממה נפתחה... זה מקרה נורמלי. כן. שמוצאים חרקים. כן. לא זורקים, לא מאשרים לשיווק. לא קונים מהחקלאי. לא מכניסים לשקית פלסטיק היפה. לא, יש מצב זרקו. זרקנו שמה, מצב זרקנו גם. מצב שלא יכול למכור בחוץ. זורק אותו, לא מישהו יקנה. עכשיו זרקת. כן? אם זה יותר מדי נגוע. כן, זה יותר מדי נגוע, מה לעשות? טוב, זה החקלאי, רגע, זה הוא. אם הוא היה רוצה למכור את זה שוק הפתוח, היה יכול. כן, זה לכן אמרתי, לא כל הזמן הוא מסריע, בדרך כלל הוא מסריע. שיכניס את זה לעזה. אבל זה הוא. כן, לא שמהותי. כן, הבנתי. אוקיי, שנייה, בוא נמשיך. אז הוא עושה בדיקה. עכשיו, לפני הסוף, אנחנו רוצים לוודא שבאמת אין חרקים ועושים את הבדיקה הזאת. יש לך טרום כתיף ואחרי כתיף, נכון? זה נותן לי, אוקיי. יש 3 בדיקות מים שעושים, כי כל הבדיקות בחממה זה בדיקות חזותיות, אנחנו נראה את זה, הוא עושה, מסתכל, הוא יודע איך. אחר כך עושים בדיקה שהיא יותר מעמיקה. לוקחים כמות מסוימת מהחממה, מדגם כלשהו, לא משנה כרגע כמה זה, לפי מה שהרבנים אמרו, לוקחים מדגם מכל תא שטח, מביאים אותו לפה, בודקים אותו. עכשיו, איך אתה יודע שבמדגם הזה בדיוק תמצא את החרקים? אתה לא יודע. זה מדגם, אבל הוא, כשהוא מסתכל בחממה, לא נכון, כשהוא מסתכל, הוא כבר יודע פחות או יותר מאיפה לקחת, שסטטיסטית יבטא בערך מה שיש בחממה. עושה בדיקה כזאת טרום כתיף, נניח שבוע, 10 ימים לפני, אחר כך עושה עוד בדיקה לפני הכתיף 3 ימים לפני, חקלאי יש לו 3 ימים שהבדיקה היא מאושרת, תקפה, תודה. תוך 3 ימים הוא צריך לכתוב, ואז אחרי הכתיף עושים עוד בדיקת שיווק, 3 בדיקות מים, שזה מה שאנחנו רואים עכשיו. אם גם אחרי הכל מאושר, אז שולחים ואפשר לשלוח לזה. עכשיו רגע, יכול להיות מאוד שהחסה שאתה תקבל, יש בה חרקים. איך יכול להיות? מדגם, זה רק מדגמי. לא. הגיעו אחרי? לא. מבחינה לכתחילה המערכת אומרת, אם אני רוצה להגיע שהירק גוש קטיף יהיה בלי 0 חרקים, אז חסה לא תעלה 6.90 או 7.90, אלא תעלה 18.90. אני כן מאפשר כמות קטנה של חרקים מסוגים מסוימים,
שאני יודע שהצרכן בבית שכתוב לו להשרות ולשטוף, והוא ישרה וישטוף, יוריד את כל החרקים. זבובים, עכבישונים, טריפסים, עכבישונים, עכבישים, פרודליות, כל מיני חרקים כאלה שאנחנו יודעים שהטבע שלהם שהם נשטפים בקלות. חרקים אחרים שהם לא נשטפים, או לא תמיד נשטפים, או יש ספק אם הם ישטפו, להם אסור להיות על החסה בסוף. למה זה לא רשום בצורה יותר ברורה? כאילו... מה יותר ברור מזה? לא, יש הרבה אנשים שפשוט קונים ומשתמשים. נגיד, אני אישית בודק. זה לא כתוב. הוראות כשרות. אני רואה את זה. מחילה. באמת מחילה. קשה לראות יותר באמת. הוראות כשרות חובה. לא תגיד אמרו לך אפשר. חובה להפריד את העלים להשרתם ולעיסמון. מחילה. אני שמעתי גם שזורקים קצת אדמה שאנשים בכוונה ישתפו. זה חברות אחרות שלה, אנחנו לא עושים. אני יודע מי זאת אחרת. אני יודע, מה יקרה. בוא אני לא עושים. לא עושים. טוב, שנייה. אז אם אני משרה ושוטף בכל מקרה, אוקיי? למה אני אקנות לך סלט? זה רציתי, שנייה. אני תשובה טובה, עוד פעם. זה רציתי במפעל. במפעל אני אראה לך את סוגי החרקים השונים, יש לי את זה, ואתה תראה שהשריה ושטיפה לא מורידה את כל סוגי החרקים. אוקיי? רגע, עשינו את ההסבר כשרות, עכשיו חיים, מחילה לקחת. רגע, עוד חסה מישהי מתחילים עד שהיא נקטפת? 30 עד 50 יום חסה. רגע, עוד שאלה, מה שאומר, בשיטת הגידול, מה מיוחד בעצם? מה גורם לזה שלא יהיה פה הרבה חרקים? כן. עם כל הדברים שמסביב, זה לא רק חמה, זה גם לוודא שאין לך עשבים בפנים ובחוץ שמביאים חרקים. זה גם לוודא שאתה לפעמים מרסס בחוץ. גם לפעמים אתה עושה כל מיני מכשירים בפנים שיוריד... אין אבל כל מיני דברים שהם האגדות האלה שזה מצע מנותק. אני אגיד לך למה זה, מחילה, זה... לא רוצה לדבר בלשון לא יפה. רק 10-20% מהמזיקים מזיקי קרקע, החבישונים שמגיעים דרך הקרקע. רוב החרקים הם מזיקי אוויר מעופפים. אז כל מה שמספרים לך, שההידרופוני והמנותק מהקרקע זה בלי חרקים, זה יכול להיות עוד משהו קטן, אבל לרוב מגיע מהאוויר. אז אם זה הידרופוני מבחוץ, אז זה הרבה יותר גרוע מאשר... אתה יכול לשמור על חממה סטרילית בכניסה של זבובים? לא, אבל זה נראה בחוץ. זה נראה בחוץ. לא תשמור את השאלה, נראה את החממה. חי, בבקשה. עכשיו אני מסנן. לא חסה מהחממה. כן. אבל היא הייתה נגועה. עזבת עם סבון כאילו מה? כן. במקרה כזה לא שם. הרציונל פה, אני אסביר את הרציונל. הרציונל הוא במקום לקחת את החסה ולבדוק אותה עלה בחוץ מול השמש, שזה אפשר, אבל חמוד, זה הרבה זמן. אתה בעצם מקלף מפריד את העלים, משרה אותם ושוטף אותם, ומסנן את המים ככה שבעצם אתה מסתכל על מה שיצא מהעלים האלה מהמים, כמו מה שנשטף. וממה שנשטף הוא יכול לדעת מה קורה. הנה אני כלומר. תסתכלו מה אתם רואים שם. תבדקו, יש פה זכות מגדלת, תגידו לי. ודאי זה חסה שאתה ראית שהיא ראית בעיניים וואי, חבל כך, נמצא. תשתגעו אחד. לא, רמי לוי, אבל לא. חסלת או שחסלת? אני לא יודע, אני לא מסתפק בחברות. אני אומר לעצמי, גם באימא. חסה מהשוק, חסה מהשוק. מיכאל, זה לשטוף אותה ככה. אם לשטוף אחד. בחורף הרבה יותר קשה. לכן זה ביד, יכול משפיע הרבה יותר. היה לי שם בפסיק. גם אני? כל העלים הוא רק חסה. אני מדבר אותך עם מה רוצה. זה סיפורים, זה קומץ שיש בתוך התאיות. איזה לימודים אתה צריך לעשות בשביל לעבוד בכזה דבר? אתה בודק ללמוד את החרקים, איזה סוג של חרקים. וזהו, זה הכל. וכמובן, אתה צריך להיות צמוד לחממות, או לפחד מהחום מכות, להיות אחראי. אתה מבין? זה לא להיות עצרן. כן. זה הרבה אחריות. יש לה 180 דולר עכשיו פה. אני משתלט על זה. אני צריך לדעת כל אחד מה קשור שלו, מה יש כל אחד, תגיד מדגמים שם, מדגמים פה, ולפני הכתב שלא תפסל.
מה ההבדל נגיד בין הדרישות של חסלת לברכת קטיף? אתה יודע להגיד לי? תשמע, חסלת היא משקיעה המון. היא משקיעה המון. אני לא יודע, אני לא גם ברכת קטיף, למשל ברכת קטיף, אני למשל, אני שומע מאנשים, אני לא יודע מה, אני לא יכול לדבר על זה עכשיו, לא יודע. כל אחד יש את הסוג של הקשור שלו, את ה... אני אתן לך את זה. לא, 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 לא. ממש לא, ממש לא. אני לפעמים מבקשים מהם, תקע מדגם, תקע בחנות, תבדוק את זה. לפעמים אני עושה זה. אבל לא יכול להוציא זה בחוץ, למה זה... לא נעים. מה צריך לעשות לקנות אותה בלי קשור? בתקופה הזאת, אני מאמין לכל אחד בקיץ לא להתקרב בשוק. בקיץ אני מדבר. בקיץ. כן. אבל בחורף אני חושב בשנה בחורף קרוב סתם, קרוב גדול, יפה. להוריד 4 עלים. 4 עלים, זוגות העלים. מה נגוע הכי הרבה אמרת? לא. בקיץ הכל נגוע בשוק. מה הירקות הכי נגועים? מה העלים הכי נגועים? תלוי בתקופה. לא, כוסברה, שמיר. בחסה או כוסברה פטרוזיליה? לא, תלוי איפה מגדלים. זה תלוי בעונה. אני יכול גם סלרי, יכול להיות גם... תלוי מה. לא, אבל נגיד ברוקולי ו... ברוקולי זה סוג אחר. וכרוב. גם לא להתקרב שם. שאלו אתם לקנות... חסלת יש שם. לא, סמפרוסט. לא סמפרוסט, אבל יש חסלת ברוקולי. בודק, של בודק. בחורף מגדלים, לא בקיץ. יש קפואים עכשיו, אני יכול לקנות קפואים. כן, אם זה של חסלת כן. אבל סמפרוסט אני לא ממליץ. אני בדקתי בזה. כן? כן. לקחו אותה לגדול שמה, כי גדול בחוץ. והכרוב, תגיד לי, הכרוב הרגיל הוא כמו הכרוב חסלת? הכרוב רגיל? הוא כמו שאמרת על החסה? לא, הכרוב רגיל. יש קצוץ, בכרוב שלנו גם יש לנו קצוץ. נכון. כי זה עוד מעט תלוי שמה. אם קונים מהשוק, כרוב רגיל כזה, מספיק להוריד 4 מטר. בקיץ אני לא ממליץ. אלא אם כן מישהו יש לך מומחה, יכול לראות את הסימנים של הקצינים, יכול להסביר לך, זה בסדר. אבל סתם ככה לא ממליץ, בחורף לא ממליץ. בחורף אבל כן. בחורף אני ממליץ, הוא אומר, נותן להם, טוב, כל אחד יעשה את זה שלו. בחורף פחות בעיה. בחורף זה פחות בעיה. ברוקולי גם בעייתי מאוד. ברוקולי קרובית, יש, אני מגלת רק בחורף, יש חקלאים ומתלוקים על זה. כן, זה עולה הרבה יותר. כן, כי לוקים, זה, איך אומרים, משגרים אותם, תעזור לנו, יש חקלאים כאלה שלוקים אותם. טוב, בוא ניכנס פה. פה. רגע, שנייה. לפני שנכנסים ככה לעשות איזה זה, לוודא שאתם לא מכניסים להם עוד. רגע, תן להם לעבור בכפול, מה אתה? תן להם, מה אתה? רגע, איפה? רגע. לא, זה בסדר, תן. הוא עצמו תלוי. חיים. אוקיי, אין בעיה. תן לי, עזוב, כנס, תעזור, אני איתו. בואו, כנסו. תגיד לאנשים אחר כך. אם אתם תרשו עליהם מה עשו? פה. זה כוסברה, כתפו אותה לפני... זה לא, זה פטרו. רגע, שנייה, חיים, חכה. בסדר. זה קטיף, אבל אני אקח אותם לחסה גם פה. מה פה נגיד היה קטיף בחלק הזה פה? שבוע. זה נקרא פטרו יפה. אומר לו בקיץ, כן, בחורף, אתה רוצה להכין לך רשימה? קטיף ראשון כתפו אותה עכשיו. מה כתפו? זה כתוב? מה תירש? מה הסיפור של התירש? זה מבוסס אחוז שילינג. אתם רואים את כל הלבן הזה? פלחים? טוב, זה פרטוזיליה. כתבו אותה לפני... אני עוד בא עם יורדו אותה, אבל אני מסתובב פה עם הקרש. למה יש לי קרש? כי אני יכול לתפוס הרבה, אני מנער פה. מתי שמו את זה באדמה? קודם תסביר לנו, מתי שמו את זה? לפני חודש אולי. בואו אולי ניפרס קצת. הנה אני רואה פה, מה אני רואה פה? אני מסתכל ככה, אם נופל משהו, אבל כרגע לא רואה, הכל יפה. יחסית. ככה אני מסתובב, בכל החממות. חיים, כשאתה מסתובב, יש איזושהי סימנים שאתה יכול כבר לראות? כן, זהו פה, צריך לראות, לכן אני מסתובב, אבל בחסה, עכשיו אני אקח אתכם, אני יכול לראות גם בלי זה. בחסה לא מנער, בחסה אני רק כותב.
לא, וגם פה, נגיד, יש פה? משהו שאתה יכול לראות פה? שיש משהו שחשוד? כן, כן. ומה אתה רואה שהוא חשוד? איזה סימנים? איך אתה רואה? אתה רואה את הכרית? לא שאני יכול לראות פה הכרית ככה, אני יכול להרים למעלה, זה נקרא עקורים, למעלה את הקריאה שלה, אני הופך אותה ככה, יושבת לא פה, יושבת פה פנים. אבל אני מלמעלה, אתה מגלה את הסימנים. אני הופך פה, אני רואה, אין כלום. אני אתן פירוש רש"י. הרבה פעמים המשגיחים, אני הייתי פה עם מישהו אחר, שעל העלים אתה כבר יכול לגלות סימנים שחרקים היו פה. וזה סימנים מחשידים. עכשיו, אני לא מבין בזה, אני מניח שגם אתם לא יודעים אם זה סימן של זה פה, אתם רואים את הצהוב הזה? זה חרקים או זה יובש או זה חוסר במינרלים? לא יודע, אבל הם אמורים לדעת. כלומר, זה לא סתם שאתה הולך ואתה עושה ככה, מחפשים את הסימנים שבדרך כלל מעידים שחרקים יש או היו. זה שהם היו לא אומר שתמיד יש עכשיו, אבל זה מומחיות בעצם שנרכשת, וככה המדגם והבדיקה היא הרבה יותר אפקטיבית. סליחה, כמה מכל האורך הזה צריכים לבדוק? כאילו, איך מחליטים? לא, בוא נגיד פה, 4-5 דקות, השני גם אותו דבר, אתה יודע, מסתובב. כל כמה זמן אתה עושה את זה? כמה בדיקות? פעם בשבוע. פעם בשבוע. חוץ שעושים המים גם מביאים לי, משהו לא גיליתי פה, אני יכול לגלות את המים. אמרו, תביא לי מים פה, תביא לי פה קצת, תביא לי פה קצת, אל תביא לי במקום אחד. אני מבקר אותו כמה איפה הביא. הוא אמר, אם יביא לי במקום אחד, בודקים לכל אורך הגידול. צריך להביא לי בכל מקום. כמה פעמים הוא עוצר במשך כאילו... כל כמה מטרים אתה עוצר לבדוק? בדיוק. לא משנה, אני לא מוגבל, אני עושה את העבודה. אם אתה מחפש לסטטיסטיקה מדויקת, הנה, הבנתי, ככה. זהו, אוקיי. כן, יופי, זהו, רציתי. מה, מאבחנים, לא שמים לך, אתה פה מטייל פה. ברוך השם, ארץ ישראל. רגע, מה אתם חושבים? איפה יהיה יותר חרקים? קודם כל פה, באמצע שם או בצד השני, וגם פה, באמצע או בצד השני. איפה יהיה יותר חרקים? ליד הפתח, לא? ככה הייתי חושב, כן, ליד הפתח. למה ליד הפתח? כי כשאנשים נכנסים, הם פותחים קצת את החממה. אוקיי. קצוות יותר, לכן אני מבקש יותר להביא בקצוות מהביא לשם. אבל גם הקצוות של החממות, אם יש חממה נגיד גדולה, אז זה לא רק מהפתח הראשי, אלא גם מה מהקצה. מבינים, יש פה עכשיו 10, אז פה ובצד השני יהיה יותר מאשר באמצע. הבנתם? לעבור יותר הם מגיעים מאיפשהו. מה זה? סיכוי יותר נמוך שהוא יטוס ויהיה ככה מאשר שהוא ייכנס דרך ה... ולכן עוד פעם, זה שהוא עובר כמה פעמים הוא עובר זה גם פונקציה של הוא פה כבר שנים. הוא יודע שתמיד פה יש יותר מאשר שם. רוצים לבדוק פה יותר, ובפנים פחות. בסדר? עוד חיים. בואי נגיד, בנשן כתיב, אם אני אגיד יותר להטפל בקצוות, מה אני עושה? אני מעביר את ה... אמרתי תכתוב 1, 2, 3, אל תכתוב. וכל השורה תכתוב. גם אל תכתוב, רק ימצא. למשל, גמיל, זה נקרא לתחם. אז לכן אחרי זה אני צריך לכתוב. כן, כל זה מוציא בחוץ. נשמע לך 1, 2, 3 ברזלים? כן, אז זה כבר עניין של סרטוט, עניין נכנס לעניין של עכשיו תחם בשביל להטיל איזה סחורה. אם לא... אף פעם לא היה לנו ודאות 100%. כן, כן. בסדר, אבל אתה רואה... אין רבה מהות בעולם הזה, כל ודאות. כל זה מוקדם. בעצם החלקים לא כל כך מטיילים. לא, רגע, שנייה. מה שאמרת עכשיו אני לא מקבל. אם אתה מוצא חרק אחרי ששטפת את החסה, אז בבקשה תתקשר ויבדקו. זה כמו מה שאמרת. זה הגיוני שיהיה. שנייה, אז אני אומר לך. אם אתה מוצא חרק אחד אחרי שהשרית ושטפת חברת חסלת, בבקשה תשלח לנו, אני מוכן לתת לך $1,000. לא $1,000, אז מה? 500 שקל. כיוון שאם ה-30 שנה ניסיון, אז אתה כבר יודע... מה, זבובון או חרק? מה? אחרי ששטפת. שאתה אכלת חרק כשעשית מה שהיית אמור לעשות. מה שהיה כתוב על השקית עשיתם? שטיפה ומצאת החרקים, זה. אני אומר לך שבוא נגיד, לחברת כזאת יש הרבה מתחרים, וששילמו הרבה כסף להרבה אנשים שינסו, כי אתה יודע איך זה עובד, כולנו יודעים איך זה עובד, ולא הצליחו. אי אפשר להגיד, אין 100%, אין אפוטרופוס. אני אמרתי שאין 100%. 100%. רגע, לא אמרתי שאין 100%. לא אמרתי שאין 100%. זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממך לעשות. לא, זה ברור, ודאי. אני אומר,
ברור שאין 100%. אחריות על הכתפיים של מי שנתן את החותמת, הכל בסדר. יהיה לו חם, לא... אבל אני לא אומר את זה, אני אומר פוק חזה. לך תראה, ולך תבדוק בחברות אחרות אותו דבר, יש יותר, לא, זה רואים. יאללה, רגע, ולגבי סבון, מה עם סטרילי? חיים, אחרי שכתבו את זה פה, שמים פה עוד פעם פטרוזיליה? זה צומח. פטרוזיליה יכול להיות משהו שנה, כאילו הגידול שלה. היא צומחת כל פעם? פטרוזיליה זה גידול רב קצירי. הרב קצירי לא רב שנתי? ואז הוא גדל עוד פעם. זה חד שנתי, אבל כמה פעמים. לצורך העניין. בוא נגיד שנה אבל למשל הוא לא עצי וסמים, הוא ירק. אבל הוא רב קצירי, כלומר... אבל זה ספיחין, נגיד, זה ספיחין בשביל. ואז זה גודל לבן? כן, תראה, יש לך פה, זה חתוך, תסתכל פה. זה לא נחשב. זה חתוך? למה חתכו את זה? למה ככה? חתכו את זה, זהו, מה זה נכון? בשביל להראות, מה זה למחוק? לא, אבל חלק... שואל המחוק. לא, למה זה כתוב? קצת, המכון, אני לא רוצה לקחת את ה... כל פעם אני קונה את הדבר. הוא בורח קצת בקבל. טוב, בוא נמשיך. זרו פה עם קצרו, אבל זה לפני שקצרו אותו. מתי יקצרו אותו? עוד כמה זמן בערך? זה, אני לא אומר לו כלום מתי תקצור. לא, כמה ימים או כמה שבועות? זה עכשיו כרגע, יכול להיות שבוע יקטוף אותו, אבל אני צריך לקבל אישור כתיב. כמה שקיות יש פה? כמה שקיות? מיליון שקיות יש פה. זה הולך וקטן, אתה לא שקית כזה, כמה גרם, תעשה חשבון. זה מלא. זה עכשיו לפני קציר, לא? ככל שהמחיר עולה. זה נקרא... מה עולה הרבה? מה זה? הנה, יש דברים זזים. רואים הרבה. זה ברוך השם. זה עוד חסלת. הנה, בואו תראו. זה שטיפה יוצא, זה שטיפה זה יוצא. בקטיף אתה לא תראו זה נופל, זה נקרא חיפושיות. חיפושיות? איזה שטיפה? אבל אתם שוטפים את זה במפעל? לא, הקטיף התוגן נופל. אני ירתי עכשיו למעלה. תעשה עוד פעם, כותבת למטה. אני ירתי הכוונה למטה כדי שתראו. אבל אם אני כותב זה לפלוק, סתם לא לבהל, אבל זה חיפושיות גדולות, כן. הנה. אבל אם אני עושה מנהר פה, למעלה ככה, אתם לא תראו כלום. אין נחשים? אבל אני מנסה להבין משהו. אתם כותבים ושמים ישר בשקית? כאילו לא... פה אין כלום. פה אין כלום. מה? המכונה פועלה למעלה, לא למטה. לא שוטפים למעט חריגות. הבנתם? כי זה פוגם אותו, נכון? זה לא מעריך לו את ה... לא שוטפים פה, לא שוטפים לפני. באופן עקרוני, לא, ישר חותכים וזה. זה הורס את זה? הורס את זה כמישות. באופן עקרוני לא שוטפים. אתה אומר לא שוטפים. הרב משה, כמה שקיות בערך יש לנו פה בחממה הזאת? מיליון. מלא, מה זה לך בשקית שלך? מה זה שקית? 80 גרם? זה המון. מוריד לך את הבעיה. חיים, כמה שקיות יש? 4 עלים אתה... כמה היום עד מחר? כמה בגרמים או ב... כמה משטחים? כמה משטחים? משטחים יש 2%, אולי 4 משטחים. כל משטח יש כמה קרטון? 30? 30 יש שם, לא יודע, משהו כזה. 30, כל קרטון יש 12. חיים. זה לפני קצירה? זה נגיד כן, גדול. כן. כן, לדעתי זה אותו נקצר. זה מחר באופן כללי, זה יותר קר שם, ולכן והחורף הוא חורף. להוריד את החרקים באמצע, ובאופן כללי יש פחות, ומה שהרבנים אומרים שצריך לאשר, בגדול, אתה צריך לשטוף ולבדוק, כמו שעשו פה עד לפני 40 שנה. עד כמה כל אדם באמת עושה את זה, זה שאלה אחרת. אבל באופן עקרוני, חיים, תרים למעלה, אולי שיראו יותר קצת. רגע, הוא עושה בדיקה? כן. למעלה. אז אני מסתכל פה. כל אחד ייקח חסה, אולי לבדוק. תבין, אני בודק פה, אחד על יעלה, אני בודק למטה אם יש תריסים. זה כבר נראה הרבה יותר נקי מאשר בשוק. כי לא שפכו עליו את החול. זה קטן עדיין. הנה, ואלה פה, מה זה? הנה פה ראיתי, יש פה ג'וק. הנה. עוד תעזור, זה נקרא טריפס. איפה? תראה את זה? הנה פה, כן, זה טריפס. המטרה יש באמצע, יש טריפס, כן. טריפסים לא יושבים בהם, זה רק יושבים בפנים. מה אתה עושה עכשיו במצב כזה? לא, קודם כל יש לטפל בו, עוד עד חסה קטנה. א', זה אחד, אל תתרגש. מה זה לטפל? לרסס? לא יודע מה, אני כותב מה המחלה. יש תרופה, יש פה אגרונום. למי זה עובר אחרי שאתה... אגרונום. הנה, אתה רואה הטריפס הזה שמטייל? הנה טריפס חמור. זה עכשיו קיץ,
מה, זה הלבן הזה? לא, זה הנה הולך. אחד מטייל. ומה זה, מה זה הלבן הזה שהולך? תראה להם פה לאנשים. יש בספרים, יש הרבה זמן. תראה להם את הסתיו והאוויר. כן. אחר כך חיץ, אחר כך סוג אחר של מה שאני קונה פשוט. לא, זה מה שאתה קונה, אתה קונה חסות. תן אותי לבדוק, תן לי לראות. זה סגוג. תן לי לראות. יש חסה סלנובה, שזה נראה כמו כלום. זה חסה רגילה. זה חסה. פשוט מגבים אותה מאוחר קצת ככה, לכן זה נראה לכם. 8 שקל, 8 שקל זה של רמי לוי, הרוב. מסכים מבחינתך? אני לא יכול, אבל אני לוקח מדגמים, יש לי פה... אתה רוצה להסתכל איתי בו. חיים, מה אומרים במחילות? יש לעלים של החסה, יש מחילות, והם נכנסים בתוך המחילות של החסה. הנה, זה טריפ. רון, יכול להיות פה בודק. שאני מספור פה. מה עושים נגד הטריפסים האלה, חיים? מה עושים? עכשיו קיץ קודם כל, א', אין פה כמות. אז עד שיגדל ייעלם. יש טיפולים, יש עניינים, אני אומר לו עכשיו. זהו, זה עד הסוף? זה עד הסוף? זה אתה לא בודק את הלבן הזה? מורידים אותו גם. מביא לי מים. אולי אבל זה... לא יודע שזה מעשר, גם זה יכול שזה... יש לו חומר הדברה עוד קטן, יכול שחומר הדברה יש פה. יש פה חומר הדברה גם. זה חומר הדברה עכשיו? כן, יכול להיות, אני מתכוון, אני לא יודע. זה נקרא מדגמי לפי הקצת. אבל זה מבחינתך יש בעיה או לא? כרגע אני מגלה. אין הרבה, אבל חייב לטפל. הבנתי, אבל אם לפני הקטיפה... בוא נגיד עוד 20 יום קטיפו. לפני הקטיפה אם ראית את זה, אז זה בעיה? תלוי כמה אני מגיע. מה שראינו עכשיו, 2-3. אני לוקח, בוא נגיד עוד 10 ראשים, אני בודק. יש פה למישהו זכוכית מגדלת, משהו איתו? 30. בתוך 10 תחלק אותו, לא ראש כמה זה יוצא, כלום. אבל מה זה? מה מצאת? מיעוט המצוי. אני חושב שזה חרק. אבל מיעוט המצוי זה סומך עליו. חבר'ה, אתה רוצה 100%. מיעוט המצוי זה מה שצריך לעשות בדיקה. לבדיקה. אין כאף פעם לא תוכל. אם זה מעל זה, אתה לא יכול... אם יגיד לך משום 100% זה טועה. למה אני צריך... אולי בחורף. שלומי. אבל אני יש את זה, תראה מה זה. זה מספיק. עברת קליפלאוור, יש להם קליפלאוור וברוקולי, זהו, רק הכרובית הם מגדלים. זהו, כל השאר אצלהם נקי, כאילו. לא כל השאר נקי. לא, אני אומרת, זה הדבר היחיד שהם מטפלים בו, הם לא מטפלים בירק כזה. אין להם ירק רגיל, ירק קלים רגיל. אני ראיתי גוש קטיף שם. הפסוק נמצא באדמה, אבל לא פה. אין לי פסוק. הקריות ברוך השם. זה דומה לטריפסים. פסוקאים, כן, הם ממש קטנים. כן, הם קופצים גם, אבל אין לי פה, הקריות ברוך השם. הקריות גם אין לי ברוך השם. טוב, ברוך השם. ברוך השם זה נקי. אז אתה מגיע לפה פעם לא, אז לא חבל, אז מה נעשה עם זה? עם אלה בשבוע. איך את זה אתה בודק? אתה מוציא אחד מכאן ואיפה אתה מוציא כן, אחד? מקום, מסתובב כמו שתיסע סיבוב. שירת העשבים. אז אתה מביא לי גם במים, 10 ראשים. כל 3 ברזלים פה אתה מביא לי מוציא 10 אחד? ראשים, בכל מקום מביא לי 10 ראשים, לוקח במים, בודק אותם. 10 ראשים מכאן, מה 10 שלא מכאן, גיליתי, 10 בוא מכאן. נגיד פה, כן. אני אגלה במים אולי, אתה מבין? כן. חוץ מעכשיו, 100 גרם. לב חסה זה כלי שיווקי מצוין. לקחת חסה ב7.90. לב חסה זה שנייה. העלים באמצע שיש הטוענים שהם יותר טעימים וערכים תזונתיים יותר טובים. זה שתיל של חסה. שתלו אותה עכשיו, לפני יומיים שתלו אותה. כמה זמן ייקח לה עד שהיא תתעלש? 40. 40 יום? כן. 40 יום עד שזה יתעלש. בין 40 ל-45 יום. באים תאילנדים ושותלים אחד? כן, זה המכון העושה. היו עושים ביד, אבל עכשיו... יש קטיף איתנו, עוז לבן, אבא שלו גידל, היה הראשון שגידל לנו. אז בעצם פה זה שותפות שגם החברה שמה, ויש סוג של שותפות ממש. אבל באופן עקרוני זה... החקלאי... ולפני פסח יש פה בלגן עם החסות? לפני פסח, תלוי, יש שנים שנפסל. עכשיו אתה מבין מה זה נפסל 20% מהחסה בערב פסח, איזה טלפונים מקבלים כל האנשי השיווק, והוא המנכ"ל כל הטלפון, איך הורדת לי 10% מההזמנה, מה פה, מה שם, עכשיו כל אדם אחרי מה היה עושה? יאללה, קונים. מסתדר. פה אמרו, אם זה לא עומד בסטנדרטים, אני לא קונה. אני לא מוכר, כאילו. עדיף לי שיהיה פחות. אם 10 דקות, אם אחרי 10 דקות זה... ירד על האדמה עם כל לבן. 3 שעות. רץ אליו